היי, כאן גולובניצ'י מחברת מייפ. אתם יודעים, בסרטון הקודם אני דיברתי איתכם מהם 4 השלבים נקרא לזה תיאורטיים שצריך לעשות כדי ללמוד מיומנויות. קודם כל, דבר ראשון זה אני לא יודע את מה שאני לא יודע. אחרי זה אני יודע את מה שאני לא יודע. השלב השלישי זה לדעת את מה שאני יודע, והרביעי זה לא לדעת את מה שאני יודע. זאת אומרת, לעשות דברים בצורה שהיא לא מודעת. בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על מה השלבים הפרקטיים שצריך לעשות כשאתם רוצים ללמוד משהו חדש. אז דבר ראשון שאני עושה כשאני מסתכל על איזושהי מיומנות, זה אני מסתכל מהכלל לפרט. למשל, אני רוצה ללמוד לנגן על גיטרה. אז אני מסתכל על כל הדברים מסביב שצריך ללמוד כדי לנגן על גיטרה. בין אם זה לנגן עם מפרד, בין אם זה לנגן רק עם האצבעות, בין אם זה לנגן עם שתי הידיים, כי יד אחת צריכה ללחוץ על האקורדים ויד שנייה צריכה לנגן עם המפרד. אז אני מפרק את זה לכל השלבים הבסיסיים ביותר, כל המיומנויות הבסיסיות ביותר, ואז אני בוחר את ה-20% שנותנים לי 80% של צמיחה מקסימלית במיומנות. זאת אומרת, אני מפרק את זה למה אני צריך ללמוד, מה הדברים המינימליים שאני צריך ללמוד כדי לקבל את התוצאה המקסימלית. זה השלב הראשון בלימוד כל מיומנות. השלב השני כשאני מסתכל על זה, זה אני מקבל מקורות מידע חיצוניים. עכשיו, למה אני מתכוון? זה יכול להיות בין 3 ל-5 ספרים, זה יכול להיות בין 3 ל-5 סרטונים, מאמרים, כל דבר שעוזר לכם ללמוד כדי שתקבלו את הביקורת הבונה. זאת אומרת, שאתם מסתכלים על איזושהי מיומנות, למשל נגינה על גיטרה, אז אתם מסתכלים על כל מיני סרטונים של אנשים שמסבירים לכם איך לעשות את זה. יכול להיות שאתם משתמשים באיזשהו מורה. ואז תוך כדי התרגול שלכם, אתם גם מקבלים את הביקורת הבונה הזאת של איך לעשות דברים מסוימים ואיך לא לעשות דברים מסוימים, וזה משהו שהוא מאוד מאוד עוזר. השלב השלישי בדבר הזה של הלימוד מיומנות, זה להפוך את המיומנות להרגל. להפוך את התרגול של המיומנות להרגל. וכשאני הופך את זה להרגל, אני בעצם עושה כמה דברים בצורה לא מודעת. למה אני מתכוון? למשל, אני עכשיו מתחיל לתרגל איזושהי מיומנות, והגדרתי לעצמי בין 20 דקות, לא יודע, לשעתיים ביום, שבה אני מתרגל את זה. הדבר הראשון שאני אומר לתת מודע שלי זה, היי ניק, קודם כל, המיומנות הזאת זה לא מיומנות של זבנג וגמרנו. זה מיומנות שאתה הולך להשקיע זמן, זה איזשהו תהליך שאתה הולך לעבור, ולכן גם אני משחרר מעניין התוצאה. אני לא מצפה לקבל את התוצאה בצורה מיידית, אלא אני יודע שזה הולך להיות איזשהו תהליך. הדבר הבא, הסיבה הבאה שאני צריך להפוך את זה להרגל, זה שהיעילות שלי היא יעילות פוחתת ככל שהזמן עובר. ולמה אני מתכוון? אם אני לומד משהו במשך שעה, אני מתרגל אותו ביום במשך שעה וקיבלתי תוצאה מסוימת. תרגלתי שעה, קיבלתי תוצאה מסוימת. אני אומר, אוקיי, מעולה. אם אני אשקיע שעתיים, האם אני אקבל את התוצאה הזאת פי 2? לפעמים כן, לפעמים לא. ככל שאני משקיע יותר זמן, אז היעילות שלי והאפקטיביות של הדבר הזה פוחתת עם הזמן. זה אומר שעבור שעה קיבלתי X, עבור שעתיים לאו דווקא אני אקבל 2X, יכול להיות שאני אקבל 1.5X. ואז עבור 3 שעות של תרגול באותו יום, יכול להיות שאני אקבל במקום 3X, אני אקבל רק 2X. ואז בעצם ככל שאני משקיע יותר זמן, אני מקבל פחות ופחות. לכן אני צריך לחלק את זה. והדבר השלישי, הסיבה השלישית שאני צריך לפרק כל מיומנות ולהפוך את זה להרגל, זה שכשאני מסתכל על המיומנות הזאת, הרבה פעמים אני מתרגל אותה ומתרגל אותה ומתרגל אותה ומתרגל אותה ונתקע באיזשהו מחסום. יכול להיות שהמחסום הזה הוא מחסום פיזי, יכול להיות שהוא מחסום מנטלי. ומה לעשות? אנחנו כאנשים ממשיכים לעשות את אותם הדברים ולצפות לתוצאות שונות. לא משנה, אנחנו תמיד מדברים על זה, תעשה את זה אחרת, תשנה את האסטרטגיה שלך, אבל זה לא תמיד עובד. אני יודע שאני צריך לשנות את האסטרטגיה, אבל אני לא תמיד משנה אותה. ואני הרבה פעמים עושה את אותם הדברים. לכן מה שצריך לעשות זה פשוט לשחרר את התהליך. תרגלתי במשך שעה, למשל, באותו יום, איזושהי מיומנות, ואז בעצם עזבתי את זה. ואז אני ממשיך עם החיים שלי, אני הולך לישון, אני ישן על זה, אני קם בבוקר, אני חי, ואני עושה את כל מה שאני צריך לעשות באותו יום, אני חוזר לתרגול הזה, ואז הרבה פעמים, בטווח הזה שעובר, בטווח זמן, הרבה יותר קל לי לשחרר את זה, ואז אני כבר לא נתקע, ואז אני ממשיך עם התרגול של המיומנות. זה בעצם 3 הסיבות למה אני צריך להפוך את זה להרגל. הדבר האחרון שצריך לעשות כשאנחנו לומדים מיומנות חדשה, זה להגדיר לעצמנו איזשהו טווח זמן מינימלי שאנחנו מוכנים להשקיע כדי ללמוד את המיומנות. ראיתי איזושהי הרצאה בטט שאומרת שצריך ללמוד לפחות 20 שעות, וצריך לתרגל לפחות 20 שעות כדי להיות ברמה שהיא רמה מספקת. עכשיו, יש מיומנויות מסוימות, אני אהיה כנה איתכם, שהספיק לי 10 שעות כדי לתרגל אותם ולהיות ברמה שהיא די מספקת, למשל לעשות קסמים. למדתי לעשות קסמים מאוד מאוד פשוטים, במשהו כמו 10-15 שעות, לא הייתי צריך אפילו 20 שעות. כי הייתי מתרגל את זה כל יום במשך שעה, שעתיים, במשך
שבוע-שבועיים, וכבר הגעתי לרמה שהיא מספקת. לפעמים אתם צריכים גם יותר מ-20 שעות. אבל במינימום, מה שגם אני ממליץ, זה תעשו את זה במשך 20 שעות, תגדירו לעצמכם עכשיו 20 ימים קדימה, כל יום תתרגלו שעה ביום ראשון, יום שני, יום שלישי, וכך הלאה במשך 20 ימים, ואתם תראו בעצם שאתם מגיעים לרמה מאוד מאוד טובה. אתם מגיעים לרמה מאוד טובה, זה לא יהיה עדיין רמה של מיומנות ברמה גבוהה, אבל זה יהיה ברמה מספיק טובה, כדי שתוכלו כבר להתרברב במיומנות הזאת. לכן אם אנחנו נחזור ככה, נעשה איזשהו סיכום על 4 השלבים שצריך לעבור. דבר ראשון, אנחנו צריכים לפרק את המיומנות לגורמים שלה, ולבחור את הגורמים החשובים ביותר. מהם ה-20% החשובים ביותר שאני צריך להשקיע כדי לקבל 80% מהתוצאה. הדבר השני, אני צריך לקבל איזושהי ביקורת בונה, למצוא בין 3 ל-5 מקורות מידע, ספרים, וידאו, מאמרים, סרטונים, כל דבר שאני יכול למצוא. הדבר השלישי, אני צריך להפוך את זה להרגל, לתרגל את זה כל יום במשך זמן מסוים, ולא להמשיך מעבר. אם קבעתי שעה, שעתיים, לא להמשיך ל3-4, גם אם אני נתקע, כי זה יכול להיות מאוד מאוד מתסכל. והדבר הרביעי זה להגדיר לעצמי תקופת זמן מינימלית של, בוא נגיד, 20 שעות, שאני צריך להגיע ל-20 שעות האלה כדי ללמוד את המיומנות. כשאתם עושים בעצם את 4 הדברים האלה, אתם הרבה פעמים תשימו לב שאתם נתקעים במחסום שהוא מחסום מנטלי ולא מחסום פיזי. הרבה פעמים מה שחסר לנו זה לא היכולת הפיזית שלנו, אלא דווקא היכולת המנטלית, שאנחנו מאוד מאוד מיואשים. אז שימו לב לעבור את זה ולהפוך את זה לסוג של משהו שאתם חייבים ללמוד. כי כשאתם חייבים ללמוד משהו, כשהגדרתם לעצמכם, אני חייב ללמוד את המיומנות הזאת, אז גם אם אתם מתוסכלים, אתם מתרגלים את השעה שלכם באותו יום, אומרים, אוקיי, הצלחתי פחות, אמרתי שאני הולך לעשות את זה במשך ה-20 ימים האלה, ולא משנה מה, כי אמרתי שאני מתחייב לעצמי, אז אני ממשיך במשך ה-20 הימים האלה לתרגל, ואתם תראו שזה פשוט משתחרר לכם, והרבה פעמים איזשהם אתגרים שהיה לכם, שהם הרבה פעמים מנטליים, משתחררים במשך ה-20 יום האלה, ואתם מגיעים לרמת מיומנות שאתם רוצים. אז כאן היה ניק, אני מקווה שנהנתם, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. רגע לפני הסוף, נזכרתי, תירשמו לאתר שלנו למטה, mypsio.il, תירשמו גם לערוץ שלנו כדי שתוכלו להיות מעודכנים בכל הסרטונים שאנחנו משחררים. כמו שאתם רואים, זה חומר חינמי לחלוטין. אני מקווה שזה עזר לכם, שיהיה לכם יום נהדר. ביי בינתיים.